יצאנו לבדוק איך העורף מרגיש לקראת חג הסוכות. בואו איתי. עומד חג סוכות, את מתרגשת? ברור, מה, אני כבר בלבן, אני מוכנה. ויש לך כבר סוכה? כן. יש לך תכנונים לקראת החג, איך לבלות, לצאת, טיולים. אנחנו עושים פה קניות, אבל משתדלים להיות תמיד ליד מקומות מוגנים. אני פה בקניון, מטייל וזה, נהנה. ועכשיו בנסיעה לעבודה. מכירה את ההנחיות במידה ותהיה התראה בשטח פתוח? ברור. עוצרת את הרכב. בזהירות. לצאת מהאוטובוס או מהרכב. עובר את השוליים. לשכב על הרצפה. ולהגן עם הידיים על הראש. נכון מאוד, ל-10 דקות ולא פחות. מכירה את ההבדל בין שטח עירוני לשטח בין עירוני? ברור, שטח עירוני עוצרים בצד. יוצאים מהאוטו, מחפשים מבנה, נכנסים אליו, מחכים 10 דקות, ואז יוצאים בהתאם להנחיות. עכשיו אתם מכירים, אתם מכירים איפה המרחב מוגן? כן, ברור. ממש פה במקרה רשום לנו. תודה רבה, היה ממש כיף לראיין אותך. תודה. תודה רבה. הנחיות פיקוד העורף. מצילות חיים.